השיווק והתכנים שלי מתודעה של פרסומות לתודעה של שיחה. מה שקורה עכשיו זה שאנשים מגיעים לפרסם ברשת תכנים כדי לשווק את הסטודיו שלהם, והם חושבים עם תודעה של פרסומת, תודעה שנולדה והתעצבה במשך שנים מכל מה שספגנו דרך המדיה, כן? פרסומות שאנחנו מקבלים דרך הטלוויזיה, דרך הרדיו, דרך העיתונים, דרך הרשת עצמה, גם היום. ואז אנחנו בלי לשים לב משתמשות בשפה הזאת. אני אתן דוגמה. רוצה להתחתב תוך לא יודעת כמה זמן, בואי לפילאטיס מקצועי. רוצה להיפטר מכאבי הגב, תעשי פילאטיס, החיים שלך ישתנו, תתחילי להרגיש יותר טוב עם עצמך. כל מיני מסרים שהם פרסומיים. והסיבה שאני רוצה, אני עושה ככה פוקוס, כן? תדעו, המצלמה שלי לפעמים יוצאת מפוקוס. הסיבה שאני רוצה, אוקיי, יופי. הסיבה שאני, כמישהי שמשווקת ועושה תוכן ברשת, רוצה לצאת מהתודעה של הפרסומת ולעבור לעבודה עם תודעה של שיחה, היא כי הרשת החברתית היא רשת חברתית, נכון שהיא מקום שבו אנחנו משווקות וגם לשם זה התכנסנו, אבל העיקר שאני רוצה להוציא ממנה זה חיבור עם הבן אדם. אני רוצה לתת לו הרגשה שא' אני מכירה ומבינה אותו, אני יודעת מה הוא עובר, וב' לתת לו את ההרגשה שהוא מבין מי אני, יודע מי אני. ולכן אני לוקחת את זה למקום של שיחה, כי זה איזשהו דיאלוג. עכשיו, א' ברמה של המסר, כן? כשאני חושבת על רעיון שאני רוצה להעביר, מסר שאני רוצה למסור, אני רוצה לשנות את הפרספקטיבה אוקיי, פילאטיס זה טוב לכאבי גב, למשל, רעיון, יופי, מעולה. עכשיו בואו ניקח את הכלי הזה ונעבור מתודעה של פרסומת לתודעה של שיחה, ונחשוב רגע, אם היינו יושבות עם מישהי, אולי בסטודיו, תוך כדי שיעור, אולי מחוץ לסטודיו, כן? אולי באיזשהו אירוע אחר או סיטואציה אחרת, לא משנה כרגע, והיינו מנסות להעביר לה את הרעיון שפילאטיס טוב לכאבי גב, האם זה מה שהיינו אומרות לה? לא. איך היינו אומרות לה את זה? באיזה צורה היינו מעבירות לה את המסר הזה? דרך השיחה שהיינו מנהלות, כן? ואז המוח שלנו מתחיל להיפתח לאפשרויות של שיחה, של ניהול שיחה. לעומת הצגה של פרסומת, שזה משהו חד צדדי, וגם די גנרי ומאוס בשדה היום של הרשת החברתית, כי כולם עושים את אותם פרסומות. צריך להיות מאוד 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 מקצועי בתחום הקופי רייטינג ובתחום הקידום כדי לעשות פרסומת שהיא ממש ממש בולטת וטובה. ואנחנו רוצות להביא את הייחודיות ואת הדברים שיש בנו בפנים, כמו שאנחנו מביאות אל הסטודיו, הדברים האישיים והאנושיים, את השווי הפנימי שלנו דרך התוכן. אנחנו לא מחפשות להיות קופי רייטריות ואתם יודעות נשות פרסום, אנחנו מחפשות לשווק את הסטודיו שלנו ולהגיע אל האנשים הנכונים כדי שיכירו אותנו ויתחברו אלינו וירצו לבוא אלינו. אז אני חוזרת לכלי הזה של התודעה של השיחה. הנה יש לי איזשהו רעיון כללי, רעיון שעלה לי שאני רוצה לדבר עליו ואני רוצה להעביר אותו. איך הייתי מדברת עליו אם נגיד מישהי מהסטודיו? תנו למוח שלכם לאבד את זה, זה לא צריך להיות עכשיו תרגיל שבו אתם יושבות וכותבות, לא. תרגיל קצר קטן של חשיבה, איך הייתי אומרת לה את זה, איך הייתי מציגה את זה בפניה, איך בכלל הנושא היה עולה, כן? לא יודעת, אם זאת מישהי שבכלל פגשתי בארוחת שישי ולא מכירה פילאטיס והייתה מתלוננת על כאבי גב, איך איתה הייתי מדברת על הנושא הזה? תודעה של שיחה. ואני עוברת רגע לחלק השני, ברמה של ההגשה, של הכתיבה של הפוסט, של הכתיבה של הסרטון או הדיבור בסרטון. איך אני מנהלת את זה, מנסחת את זה ומגישה את זה. תחשבו, אותו דבר, אוקיי? אם אני עכשיו רוצה להגיד, שמעי, פילאטיס מאוד טוב לכאבי גב, והחלטתי שאני מדברת על א' ב' ג' כדי להציג את הרעיון הזה. איך אני מתנסחת, בין אם זה בפוסט כתוב, כן? האם אני אשתמש במילים כמו
מדריכות פילאטיס יקרות, או ברצוני לשתף, או כל מיני ביטויים כאלה שבשיחה היומיומית עם אנשים בחיים האמיתיים הם לא קורים. תחשבו על איך אתן מנהלות שיחה עם בן אדם בחיים האמיתיים, לא משנה איפה, כן? יכול להיות שלפעמים אתם כאילו אומרות איזשהו משהו כזה כמו הייתי שמחה לשתף אותך, אבל בדרך כלל הייתם פשוט מתחילות לשתף אותו, כן? תוך כדי שיחה. אז גם כאן בחלק של ההתנסחות, הבחירה של המילים, כשאתן נכנסות לתודעה של שיחה, ואתן עובדות על זה, ומתוך התודעה של השיחה, זה יתחיל גם להשפיע על איך אתן כותבות את הדברים, איך אתן מתנסחות, איך אתן מתנסחות, אם זה בסרטון, או אם זה דרך פוסט. אז כשאתן באות פעם הבאה להעביר איזשהו רעיון, איזשהו מסר, תשימו את הדבר הזה מעל הראש שלכם, ותתחילו לעבוד עם הכלי הזה, גם ברמה של איך אני מביאה את הרעיון, איך אני מדברת על הרעיון, וגם ברמה הפרקטית של איך אני מגישה אותו. תודעה של שיחה, ואני ממש אשמח לשמוע מכם איך זה השפיע לכם על התכנים, איזה דברים עלו, איך אתן מרגישות שאתן נכנסות לתודעה של שיחה ומשחררות מתודעה של פרסומת. זה לא קורה בבת אחת, אבל תתחילו לעבוד על זה ואתם תראו איך זה משפיע על התכנים שלכם. ביי.